דן רידר שר קלין אלוויס. עכשיו אני רוצה להציג לפניכם זמר משלנו, ישראלי. קוראים לו אדם וולקר. הוא נושק לגיל 40, מה שנקרא. הוא חי במשך שנים בלונדון, שם הוא ספג את המוזיקה הלונדונית כמובן. היום הוא חי בתל שחר, שדרך אגב, אבל לא רחוק ממני, שאני לא מכיר אותו. והוא איש הייטק בעיסוקו הראשי, לצד ביצועי שירה מדהימים, שתכף אנחנו נשמע, אלה שירים שהוא אוהב, ואנחנו נשמע אחד מהם, הוא עושה קאבר לשיר של הקורגיז, שנקרא Everybody's Gotta Learn Sometime. אז אדם וולקר, תכף נשמע אותו, גיטרות, כלי הקשה, בס של אריאל אביזוב, קלידים של חן ירמיצקי, והקלטה ומיקס של אריאל אביזוב. בואו נשמע את אדם. Change your heart. Look around. Yeah. Change your heart. Here where it's down. Yeah. I need your love back, like sunshine. Everybody's gotta learn sometime. Everybody's gotta learn sometime. Change your heart and look around you, yeah. Change your heart, here will astound you. Like the sunshine. Ooh, everybody's gotta learn sometimes. Everybody's gotta learn sometimes. ותזכרו ששמעתם את זה פה בתוכנית הזאת בפעם הראשונה, זהו אדם וולקר. אתם יודעים, אני אוהב לשמוע, או להשמיע, כן, קאברינג, גרסאות לשירים ידועים, בתנאי שיש להם איזשהו ערך מוסף. כאן בהחלט זה חי וקיים. עכשיו אנחנו נשמע גרסת דמו של מרווין גיי. 5. שירו הידוע.